תודה רבה לך. שלום, זיו. היי. הוא מרגיש טוב? טוב מאוד. בסדר. ורד, איך הוא מרגיש? קר לו? לא. אז שיוריד את הדבר הזה. שלום לכם, שלום. מישהו יושב שם? לא יושב? אז יכול להזיז את הכיסא. בסדר? גם אם יש כיסאות לידכם שבמעגל החיצוני שאף אחד לא יושב בהם, אפשר להזיז את הכיסאות. בואו נשמור על מעגל סגור אנרגטית, שנוכל, הרבה זמן לא היה מעגל. הרבה זמן לא היה מעגל? זה הרבה. זה הרבה זמן. אז צריך לשמור על האנרגיה פה בפנים, בשביל הבחור, שלא יתעייף. כל הרעיון במעגל זה שהאנרגיה עוברת במעגליות ולא פורצת, ולא פורצת. אתם בעצם בנוכחות שלכם, במעגל תורמים ליכולת שלנו להיות נוכחים ביותר בהירות, ביותר ניקיון. אתם שותפים למהלך, במיוחד במקרה זה השניים שיושבים פה, שבעצם שומרים אנרגטית על הגוף של המתקשר, דבר מאוד מאוד הכרחי במצבים כאלו, כי אנחנו לא מצפים ממכם, בגוף הפיזי שלכם, להכיל רטטים גבוהים כל כך כמונו, מבלי היכולת לקבל אנרגיה מהאנשים שמסביב. יש פה מערך אנרגטי שחשוב לשמור עליו. וגם אנחנו, חשוב לנו להזכיר, ולסורן חשוב להזכיר, שאין פה, סורן הוא לא היחידי שנמצא פה. יש פה עוד ישויות שמתכנסות ומגיעות ומתייצבות מתוך הסיטואציה הזאת שאנחנו יכולים להעניק לכם ולהעביר לכם אנרגיה ואולי ללטף קצת ואולי לרפא ואולי להעביר ניקיון במקומות שהאנרגיה היא תקועה. אז תיתנו לנו לעשות את זה בבקשה. אם אתם מזהים מקומות של התנגדות, תאפשרו לתנועה. אנחנו באנו הנה למענכם. אין לנו שום כוונות יותר מפותלות מאשר לבוא וסוף סוף להיות נוכחים קצת יותר, ודרך זה להעביר קצת יותר ניקיון דרככם וקצת יותר נתינה. וסורן פה הוא רק נציג של קבוצה ענקית של ישויות, כי כולנו פשוט ביחד כאן, ואנחנו שמחים מאוד להתכנס פה כל מדי זמן, לבוא ולדבר איתכם, למי שמוכן לשמוע, ושמחים שעם הזמן שעובר יש יותר ויותר אנשים שמוכנים להקשיב למידע, ומוכנים לקבל את העובדה שיש פה עוד יותר ממה שנראה לעין. אנחנו שמחים להיות באדמה הקדושה הזאת שאתם נמצאים, הקדושה הזאת, אני לא מדבר עליו, זה ישר מביא קונוטציות יהודיות. הכוונה היא העולם הפיזי שבו אתם נמצאים, שבתוכו אתם עושים את המהלכים הכל כך משמעותיים, כל נשמה בעולם הזה. אנחנו מתרגשים לבוא ולעזור לכם, מתרגשים להיות נוכחים בתקופה כל כך אינטנסיבית, שכמו שאתם שמים לב, לא מניחה לכם לרגע ומכריחה אתכם לבוא ולהתאזן תוך כדי תנועה, ולבוא ולמצוא פתרונות, וברגע למקומות שעדיין לא פתורים בתוככם, ובכל רגע שאתם לא נמצאים בתוך התהליך ההשתפרותי הזה, אז המציאות מנסה להוכיח לכם שאתם לא נמצאים שם, ודוחפת ונוגעת בכם ומציקה לכם עד שאתם מודעים לבעיה שצריכה להיפטר. זאת תקופה מאוד מרגשת מהבחינה הזאת של ההתפתחות האישית שנוצרת בקצב מהיר מאוד. ישנם אנשים שמתמסרים לתהליך ומבינים את המשמעויות ולומדים אותם, ואנחנו רואים אתכם, וסורן נמצא עם יותר ויותר אנשים שקוראים לו, וזה מאוד משמח אותנו שזה כך קורה. אבל כן, יש יותר ויותר ישויות שמצטרפות למהלך הזה. ככל שאתם יותר פתוחים לרעיון, יותר קשובים לאינטואיציה שלכם מתוך תהליכים יומיומיים ושיפור אנרגטי שנוצר מתוך השיפור בהתנהלות והניקיון שאתם יוצרים בתוככם מתוך ההשתנות, ההתגברות על הפחדים, ההבעה הרגשית, אז החיבור אלינו הופך ונהיה זמין יותר, כי תקשור בסופו של דבר מגיע בצורה הטובה ביותר שלו כאשר אתם מאושרים,
והמטרה שלכם פה בגלגול הזה זה לזכות באושר ולא בשום דבר אחר, וזה אם מסתכלים על המטרה הזאת בענווה שהיא מדברת, כי זה סך הכל מטרה לא יותר מדי דורסנית ודורשנית ולא יותר מדי דורשת ומבקשת ממכם להיראות ולהוכיח את עצמכם כלפי הסביבה, אלא אך ורק כלפי עצמכם בדיוק פנימי ובענווה יומיומית, בבדיקה רגעית על איפה אתם נמצאים ומה המהלך הנכון שלכם ברגע הבא שמגיע. עבודה אישית מאוד, פנימית מאוד, וצריכה להיות יותר ויותר כך אישית ופנימית ככל שהתהליך הופך ונהיה עוצמתי יותר. אנחנו מבקשים ממכם לא להתבלבל בכך. אנחנו פה ישויות שכבר עברו את התהליכים שאתם נמצאים בהם. יש לנו את התשובות למקומות שאתם נמצאים בהם, בגלל שאנחנו עברנו בדיוק את אותו הדבר, ויודעים בדיוק מה אתם מרגישים ואיך אתם מרגישים, ואיפה אתם מתפתלים ואיפה אתם מתכווצים, מסתכלים עליכם ונזכרים בתהליכים שעברו בנו וחוויות שאנחנו עברנו. לפעמים בגעגועים רבים אנחנו מסתכלים על המקומות שלכם, וסורן יודע שאתם מתקשים הרבה מאוד פעמים וסובלים סבל מאוד גדול וצועקים לשמיים וצועקים אלינו, תעזרו לנו, תעזרו לנו. אל תשכחו שהסבל זה העניין, לא לשכוח את זה. אתם לפעמים מתבלבלים ושואלים למה בכלל לחיות עם כל כך הרבה סבל. אתם חיים פה כי הסבל צריך לעבור דרככם בצורה האיכותית ביותר, הנכונה ביותר, המשופרת ביותר. וכאשר רגש מתנקה מגופכם, הוא מתנקה בסופו של דבר אחד ולתמיד, הוא לא חוזר. לפעמים נראה לכם שזה אותו רגש שמגיע שבוע לאחר מכן, לא, זה לא אותו רגש, זה אותו גורם, זה אותו גרעין, אך אלו הם חלקים אחרים מהגרעין. לכן אל תפחדו לפחד, ואל תעשו דרמה גדולה מהסבל שלכם. תזכרו שרגש זה דבר משתנה, התחלתם את השבוע, אתם מבולבלים ומפוחדים, מחר אתם תרגישו אחרת, אולי קצת פחות, ככל שתהיו יותר מנוסים בתהליך ובעבודה, ותזכו ביכולת הבאה רגשית יותר איכותית, ותזכו ביכולת דיוק והשתנות בצורה יותר איכותית, ככה הסבל יעבור דרככם בצורה יותר מהירה, והשינוי יהיה בהתאם. כאשר אתם מרגישים הרגשה רעה, הסורן נתקל בזה במיוחד בתקופה האינטנסיבית הזו שאתם נמצאים בה. הרבה פעמים אתם בטוחים שאתם נמצאים במעין סיטואציה של מגמה. זאת אומרת, אם אני מרגיש רע עכשיו, מחר אני ארגיש רע וגם אחרתיים ולנצח אני ארגיש רע. זהו רגש. רגש מרגישים אותו. כשהוא מורגש, הוא משתנה. אל תהיו כל כך מפוחדים מהעוצמה הזאת. תנו לביטוי לקרות, תתנהלו תוך כדי, תשתנו תוך כדי הבעה רגשית, תפתחו את היכולת לזהות את המצוקה, תזהו את הגורם למצוקה, תשתנו למען כך שהמצוקה תשתחרר ותתגלה פה רגש חדש, ותהיו גאים בהיותכם בחיינים. תהיו גאים בהיותכם מביעים, תפסיקו להתבייש ברגשות שלכם, כי הבושה ברגש זה מפתח להרבה מאוד בעיות, והעולם שלכם מתחיל להיות בצורה מאוד ברורה על העין, ובתקופה די מהירה, סורן חייב לומר, מתחיל להיות מפוצל לשניים מבחינה אנרגטית. ישנם אנשים שדוגלים יותר ויותר ברגש ומזהים את המשמעות של העוצמה שלו, מזהים את הרעיון הרוחני שקיים בגלגול הזה, וכן ישנם עדיין רבים שדוגלים בהדחקה ופועלים מתוך מטענים רגשיים ופחדים מאוד גדולים, והעולם מתחיל להתחלק בצורה מאוד ברורה. סורן יכול להבין שזה יכול להיות מאיים. טוב? יכול להבין שהקונוטציות שמתגלגלות בראשכם ובליבכם, זה אולי סממן למלחמה עולמית חדשה. זה מתחיל להיראות כגופים שמתפצלים בכל מיני... זה לא ממש מחנות, זה מעורבב כמובן, אבל הצבעים הם מאוד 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 ברורים. ואנחנו
היום התכנסנו פה לא רק לדבר על הרעיון של הדיוק, הרגליים מיכני, לא רק לדבר על הרעיון של הדיוק היומיומי שצריך להזכיר לכם אותו שוב ושוב ושוב, זה חלק מאוד משמעותי, אלא גם לדבר על המשמעות שלכם כחברה, כזרון לא רוצה להגיד עם, כי זה לא נכון, זה בעצם כרגע חברה, אתם נמצאים ומתחלקים ברמה חברתית לפי דמיון של רטטים. אולי לא נעים לכם להודות בכך הרבה פעמים, אך אתם מאוד דומים ברטט שלכם גם כעם יהודי, וגם האנשים שמתחככים באנרגיה שלכם הופכים ונהיים דומים בהתאם. כי רטט משפיע על רטט, ואנשים שגילו את עצמם חיים במדינה שאתם חיים בה, התחככו ברטט הזה שאתם מייצרים, והמידע יעבור גם אליהם ככל שהזמן יעבור, כי כל האנשים מחפשים פתרונות, והפתרונות אינם רחוקים, במיוחד לא בתקופת התקשורת החופשית שאתם נמצאים בה, שכמו שסורן אמר בעבר ויגיד את זה שוב, זאת המתנה הגדולה ביותר שאלוהים העניק לכם בתקופת הגלגול הזה, כי בזכות התקשורת המונית הזאת אתם לא יכולים לברוח מאמיתות, אם זה אמיתות כלפי עצמכם, כאשר אתם משוטטים באתרים שלכם ומזהים את הרצונות שלכם אל מול תמונות של אחרים שנראים כל כך מאושרים, ואתם משווים את עצמכם ללא הפסקה אל מול חייהם של אחרים, וממש כואבים את כאב ההבדל ואת המחשבה שאתם לא מספיק ולא מצליחים לברוח מהאגו שמעטל בכם בעזרת התקשורת הזאת. זאת מתנה מאוד גדולה, יש בזה הרבה טיפשות, הרבה מאוד שטויות, סורן חייב לומר, אתם מבזבזים הרבה מאוד זמן עם ריקודים, ריקוד שדים עם האגו שלכם בתוך הדברים האלה, אומרים שטויות, כותבים שטויות, סליחה, זה לא אומרים, זה יותר גרוע, כי אתם כותבים, אתם חושבים פעמיים ועדיין יוצאים ממכם משפטים כל כך לא מדויקים. אז זה מצא להרבה טעויות שקורות כל הזמן, אנשים, ולשמחתנו אתם מבינים את זה, כי אתם כותבים משהו מאוד גדול, לפעמים פורסים את האמת שלכם בשביל לקבל ליטופים, ולפעמים אתם פורסים את הידע שלכם בשביל לקבל אהבה, ולפעמים אתם משתמשים ודוחפים אנרגיה בשביל לקבל משכורת או כל מיני דברים, אגו. אגו ואגו ואגו ואגו, ברור לכם, נכון? זה, ואתם מתקשים עדיין, רובכם הגדול מתקשה עדיין לזהות איפה הרע הזה מושך אתכם לפעולה ונייצר כאן תנועה. לאחר כמה שעות אתם מרגישים את זה, כי אתם, יש הרבה מאוד פעמים אחרי שאגו יוצר פעולה או כתיבה או מילה או משפט, חוויה טובה של התעלות שנמשכת כמה דקות, או כמה שעות במקרה הטוב, המדחיק הטוב, ובסופו של דבר נופלת עליכם משקולת מאוד גדולה של אמת כלפי זה שאולי לא הייתם צריכים לכתוב את כל זה, ואולי זה לא היה מדויק, ואז אתם מתפתלים, וזה מאוד מעניין מה שקורה בתקשורת, בקיצור של העניין. מאוד מעניין איך המגע הרגשי שלכם שם עובר תהפוכות בצורה מאוד מהירה. ואנחנו כאן להיות בפנים בתוך המערכת התקשורתית, זה מה שסורן עושה. לא רק מדבר, הוא מרשה, אנחנו מרשים לעצמנו כישויות לחבור לאנרגיית הטכנולוגיה שלכם, ולהזכיר לכם שרגע, הכל בסדר. אתם לא צריכים להוכיח לשום דבר, לאף אחד. החיים שלכם נמצאים בארבעת הקירות האנרגטיים שאתם חווים כל הזמן. מה שקורה בצד השני לא צריך לעניין אתכם. הניסיון שלכם לתפוס את כל מה שקורה בבת אחת. יש נטייה של הרבה מאוד אנשים להיות מודעים כל הזמן למה שקורה. זה בסופו של דבר בריחה אנרגטית מאוד גדולה שאותה אתם יכולים להשקיע בעשייה וביצירה שלכם, בנתינה, באהבה הזוגית או בהשתפרות אל מול פחדים ובנוכחות אל מול הילדים וכו וכו וכו. אז לאט לאט אתם תצליחו להבין איפה זה נכון לכם ואיפה זה לא נכון לכם. והרבה פעמים המטרה שלכם כאשר אתם מנסים להביע משהו
לא רק בתקשורת, אלא ביומיום. היא טובה, אתם רוצים להעניק, אך האגו שלכם מעטל בכם. הוא שוב ושוב גורם לכם לטעויות וסטייה בהתנהלות. לזה אנחנו קוראים הרע, למרות שאפשר באמת לומר שאין דבר כזה רע וטוב. רע וטוב זה משהו מאוד אינדיבידואלי ומאוד, יש מילה לזה, מאוד סובייקטיבי, תודה רבה. זה מאוד מאוד סובייקטיבי, כל אדם והרע והטוב שלו. ישנם תרבויות בעולם שהרע והטוב מוגדר באופן שונה מהרע והטוב שאתם נמצאים בו. סורן חייב לומר שככל שהתקשורת מתערבת יותר ויותר, הרע והטוב מתחיל להתאזן. הרע והטוב מתחיל לקבל תמונה דומה. זה מצחיק, אבל הרע והטוב, אפשר לומר, הראשוני בתקופה המודרנית, הובא על ידי אחד עיקרי מבני העם שלכם, שהוריד את עשרת הדיברות מהשמיים, הוריד אותם. אפשר לחשוב מה הוא כבר אמר. כל מיני הוראות בסיסיות לאיך לא לגרום לקרמה הרגשית לתת לכם סתירות חזקות מדי. אל תרצח. אל תרצח, כי אם תרצח אתה תרגיש השם, אם תרגיש השם המציאות תהיה בהתאם. וכו וכו, אל תגנוב, יש כל מיני, שכחו כמה אלמנטים, סורן חייב לומר לגבי נשים וכל מיני כאלה, אבל לא נורא, זה היה לפני כמה אלפי שנים וניתן את הקרדיט לאותה תקופה, וזה באמת שינה את העולם, המידע הזה. המידע הזה נתן לאנשים הבנה איפה לאן לסתות ואיפה לא, שאלוהים יושב שם מלמעלה, כי כך הבינו את הדברים אז, וכן מסתכל על כולם באופן שווה. ונותן את הדעה שלו בעזרת הקרמה לפי הפעולות שאותו אדם עושה. ואתם כבר עברתם תקופה ארוכה מאוד מאז, והגיעו הנשמה שהביאה את המידע הזה, חזרה פעם נוספת ושיפרה את המידע עוד יותר, וחזרה גם עוד פעם, לא משנה, ושיפרה את המידע עוד יותר. מדובר על ישות אחת נפלאה שעשתה את הדבר הזה באופן קבוע, וסורן חייב לומר שרבים מהגלגולים שלה דווקא היו בעם הקטן שלכם, שזה יפה. סורן לא רוצה להגיד שום דבר לגבי הרטט המיוחד שלכם, זה לא רלוונטי לדבר ככה בגלל שהמטרה שלנו היא הפוך מכך, אלא לבטל את האגו שלכם, אבל כן אפשר לומר שגם בתקופה הזאת סורן נמצא פה, לא במקום אחר, כי יכול להיות שאתם כקבוצת נשמות יכולים להגיע למצב יותר מהיר אולי מכל מיני מקומות אחרים, שאתם מצליחים לבטל לחלוטין את האגו שלכם ומעודדים אחד את השנייה לעשות את זה. זה מאוד מאוד יפה ואנחנו שמחים על האפשרות הזאת, כי סליחה, אז עליכם להבין שזאת היא הדרך היחידה לנצח את רטט האגו שנמצא בעולם. לא מאבקי עובדים ולא הפגנות המוניות, ניסיתם, זה לא עבד, נכון, זה לא עובד, ולא כל אלמנט שיש בתוכו אגו. כי אם אתם מחליטים החלטה מאוד מאוד מדויקת, אתם לא רוצים שינצלו אתכם כלכלית במדינה, מדויק מאוד, ברוך הבא לאמת, מנצלים אתכם. רבים מנוצלים על ידי קומץ קטן של אנשים שעושים דברים איומים ונוראים פה במדינה הכאילו נאורה שלכם. ממש כך, הם יושבים ועסוקים בעצמם ומוכנים לעשות מהלכים שמסכנים את חייכם. פשוט מסכנים את חייכם. וזה קורה, ואם אתם לא תהיו מודעים לזה, עוד יהיו מהלכים כאלה שעלולים לעשות את זה, ברמה בריאותית, ברמה סביבתית, כמובן שכן, ואתם צריכים להיות מספיק מודעים לאמת הזאת. והתקשורת יוצרת את זה. הנה, אתם, בזכות התקשורת, כולכם יודעים שיש את האנשים האלה, והם כן מתכוונים לבצע את המהלכים האלה. לא בגלל שהם רעים, זה בגלל שהם מפוחדים. הם מפחדים. ממה הם מפחדים? שלא יהיה להם שום דבר, בגלל זה הם כל כך עשירים. למה אדם אוסף כסף בלי הפסקה? כי הוא מפחד שלא יהיה לו שום דבר, ואז הוא נכנס לתוך הלופ האינסופי הזה, כי אם הוא יפסיק לאסוף כסף, הוא יקרוס. סורן אמר את זה בעבר, האנשים העשירים ביותר עלולים להיות העניים ביותר עוד שנייה וחצי, והם יודעים את זה טוב מאוד. כמו שאתם רואים, הם נופלים ממיליארדים למעלה למיליארדים למטה במצמוץ של עין, והם יודעים את זה. הם מסכנים מאוד, הם סובלים, הם לא מאמינים בכלום. כל מה שחשוב להם זה הביטחון, השפע שיביא להם שלווה, ושפע לא מביא שלווה.
שפע לא מביא שלווה, שלווה מגיעה מתוך ויתור על פחדים והתקדמות, השתפרות, דיוק, הדברים שכל אדם יכול לעשות. לכן המטרה לעבר שפע היא לא מדויקת. צריך לדעת להכיל שפע ולרצות שפע ולא לזלזל בשפע ולדעת שאתם ראויים לשפע, אבל לא לשים לעצמכם מטרות גדולות שאתם חושבים שיביאו לכם שלווה, כי יכול להיות שאתם תזכו בזה על ידי מאבק תמידי שיוביל אתכם לשפע, אבל אז לא בהכרח תהיה שלווה. לא בהכרח. ישנם אנשים שיזכו בזה ויזכו בשלווה אם הם אוהבים את המהלכים שקורים בתוך השפע הזה. אנשים שיודעים לנוע לתוך שפע אבל נהנים מהמשחק ומוצאים הנאה והתגברות על פחד בתוך מהלכים עסקיים, ומצליחים למצוא את הדיוק הרוחני שלהם במהלכים. זה אנשים מסוג מאוד מאוד מסוים וכל הכבוד להם. ממש כך. אבל לא כולם צריכים להגיע לזה. המהלכים של השיפור שאתם צריכים לעשות אמורים להביא אתכם למצב של איזון רגשי אל מול השפע ולייצב אתכם במצב כלכלי טוב ונכון ומדויק שלא חסר לכם שום דבר, וכל עוד אתם תמשיכו להיות עם אנרגיה אסופה ותמשיכו להתנהל בצורה מדויקת בתוך העשייה, היצירה, העבודה שלכם, כך זה יימשך. זה יותר טוב ממיליונים. זה יותר טוב ממיליונים, כי אם אתם מגיעים למצב האנרגטי הזה, אתם בטוחים שכל עוד תמשיכו ככה, הכל יהיה בסדר. וזאת הבטחה נפלאה שאלוהים מעניקה לכם. אתם לא צריכים לרצות ביותר מזה, ואתם גם לא יודעים מה המתנות שיגיעו מתוך זה. יכולים להגיע מתנות עצומות מתוך זה שאתם תהיו במקום אסוף ומדויק כל הזמן. ואתם יודעים מה? מבחינתנו, זאת הדרך לעשות שינוי כלכלי אמיתי בעולם. כי זה נכון שהסוציאליזם היה מדויק ברעיון הבסיסי שלו. אך אנשים חרדתיים לא יכולים להביא סוציאליזם. הם חרדים על כסף יותר מדי. לכן גם אם הם יהיו במקום שיש שיתופיות מאוזנת, הם יעשו את המהלכים המלוכלכים שלהם בשביל שיהיה להם בצד איזשהו משהו לביטחון, ואז הם רומסים את הרעיון הכללי. זאת הסיבה שרעיונות יפים, שבאמת בבסיס שלהם היו יפים, יצאו בתור ובואו גמור ובאלימות ועלו עליהם כל מיני מנהיגים אגואיסטים גרועים, הכי גרועים בהיסטוריה האנושית. לעומת זאת, אם האנשים לא יפחדו ולא יפחדו את החרדה הכלכלית שלהם, שזה מה שכל אחד מכם צריך לעשות, כל אחד מכם צריך לוודא שהחרדה הכלכלית נעלמת מגופו. כי מה כבר יקרה? מה כבר יקרה? אתם תהיו בלי כסף, אז תעבדו ויהיה לכם קצת. ומה יקרה אז? לפחות כולם בריאים. לפחות יש לכם את הידיים שמחבקים את הילדים שלכם, ויש פה שמנשק את האהבה שלכם, ועשייה וריקוד, ואתם תחיו חיים טובים גם אם מעט. אתם לוקחים את זה כל כך קשה. אוי לא, אני פה להשפטות. כל עוד אתם תהיו אחראים על עצמכם, ולא תרפו מתחת לקו האדום של הרפיון המוגזם, אתם לא תהיו בהשפטות, אתם תהיו יציבים. תנשמו עמוק. תבכו כמה דמעות, תחזרו לעשייה, אתם תראו שהיציבות תמשיך, ומי שעדיין לא שם כנראה עדיין רפוי, ולא עלה מעל הקו האדום עם הראש מעל המים, אז תעשו את זה ואתם תראו שגם אתם תתייצבו, זה הכל עניין אנרגטי. וככל שיהיו יותר אנשים כאלו, כך הכלכלה גם היא תתחלק בצורה נכונה יותר. והמנהיגים שלכם, שגם הם, בעזרת האלה הגדולה והנפלאה, יבינו את המידע הזה גם כן, שהם חייבים להיות מדויקים כמנהיגים, ולא לשים בצד את הרעיונות הרגשיים שלהם אל מול הקושי של העם. וכרגע המנהיגים שלכם הם איומים ונוראים. והם לא מדויקים לרגע. לעומת זאת, גדל פה דור חדש של מנהיגים מדויקים. ממש כך. ישנם מספר נשים, כן, שנכנסות למערכת ומתחילות להניע את האנרגיה החדשה. זה קורה אם תרצו בזה או לא. האלה שלמעלה מסתכלים ומזלזלים, כך הם חושבים שאי אפשר להיכנס למערכת עם כל כך הרבה דיוק. זה מאוד נחמד כל הרעיון הזה. אבל לא, הקרמה חוזרת. קרמה יכולה להיות מאוד איטית, ואתם לא יודעים איך היא תגיע, אבל היא תגיע. כי אם אדם מרגיש אשם בכך שהוא לא מסתכל על המצב של כל האוכלוסייה, אלא מפנה את האנרגיה הכלכלית למקום אחד בלבד, ומרשה לרבים לסבול מתוך התופעה הזאת, ויודע עמוק בתוכו שזה אשמתו.
הקרמה תגיע אליו בגלל שהוא מרגיש רע בתוך עצמו, בדיוק כמו כל אחד מכם שמרגיש רע בגלל שהוא כעס על אמא שלו אתמול בלילה פעם נוספת, ופרק עליה את כל האנרגיה הקשה, ושכח לבוא ולחמול לה, ואולי לסתום את הפה ולא להביע, זה אותו סיפור בדיוק. הרגש יוצר את המציאות, ואתם, יש לכם זכות אחת בלבד, לוודא שהרגש שלכם נמצא במקום טוב. זה הדבר היחידי שיש לכם, כאילו שליטה עליו. כאילו סורן אומר, בגלל שהשליטה גם היא שם, היא לא כל כך ברורה. מה שבטוח, שאם תוודאו שאתם משתפרים ומשתנים, ומזהים מקומות שנפלתם בעבר, ולא חוזרים עליהם פעם נוספת. אתם רגילים לכעוס בכביש על האנשים שנוסעים. זה גם תופעה לא יפה ולא נעימה, שמתחילים את הבוקר עם כל כך הרבה אנרגיה של כעס. למה אתם שותפים לרטט הזה? הרטט הזה, כאשר אתם משתתפים בו, ואתם בלחץ מאוד מאוד גדול, וכועסים ומקללים ומביעים את אנרגיית האגו, אתם עם כל היופי והנוכחות היפה שלכם פה, באותו רגע חברתם לרטט האגו העולמי. אתם עוזרים ברטט של אגו לעולמי לאותו אדם שעכשיו עורף ראש של אישה בצד השני של העולם בגלל שהיא יפה מדי. אם תרצו בזה או לא, זה אותו רטט. סורן חייב להיות כנה איתכם, כי אתם יותר מדי חיים בחלומות. לרטט הזה יש אותו צבע, אולי הוא לא חמור באותה מידה, אבל בסופו של דבר, כאשר מסתכלים על הרטט הזה, הוא יוצא בצורה, נאמר את זה כך, הוא יוצא מותאם לאדם שחווה אותו. זאת אומרת, אם אדם הוא מאוד לא מדויק, ויש לו פחד מאוד גדול, הוא יערוף ראש של אישה. בסדר? אם אדם יותר מדויק, אז הוא יפתח את החלון, ויצעק לאדם שיושב ברכב ליד, כללות איומות ונוראיות. הצבע הוא אותו צבע. האנרגיה היא אותה אנרגיה. אל תעשו את זה. אל תרשו לרע בתוככם להתבטא, כי ברגע שאתם עושים את זה, אתם מתחילים את גלגל האגו, שמתחיל לעבור מאדם לאדם, לאדם לאדם, ומגיע לכל קצות תבל, אם תרצו בזה או לא. המטרה שלכם, כאנשים רוחניים, ממעבר ללדייק את עצמכם להשתנות, ולשפר את מצבכם הרגשי מתוך האחריות הרגשית שלכם, זה לוודא שאתם לא רוקדים את ריקוד השדים עם האגו שלכם. כי בכל פעם שתעשו את זה, אתם תלכו עם מנה של אשמה ומצוקה הביתה. וכאשר אתם תהיו עם מנה של מצוקה ואשמה הביתה, זה יצא על האהובה שלכם, או על הילדים שלכם, או על ההורים שלכם, וזה ימשיך ויעבור הלאה, עד שזה ייתקל באדם שיודע לעשות טרנספורמציה אל מול האגו. ופה אתם נמצאים. אין פה אנשים אחרים כרגע. זה אתם. זה אתם שיכולים לנשום עמוק, להרגיש את המצוקה, להביע אותה בכמה דמעות אם צריך, בצעקה, לסגור את החלון ולצרוח. זה לא פוגע באף אחד. תקללו את מי שתרצו. תדמיינו שאתם הולכים עם האוטו ונכנסים ברכב השני. תדמיינו שאתם יוצאים מהאוטו ולוקחים רובה ויורים בכולם. לא אכפת לנו מה תדמיינו. הדמיון מיועד למען זה, הוא לא פוגע באף אחד. תשחררו את המטען, תחזרו לאיזון שלכם כמה שיצא שלווה, ועכשיו בפועל אני לא משתפת פעולה או משתף פעולה עם האגו. אני כן אהיה מדויק ומדויקת. ובכל פעם שאזהה שיתוף של פעולה, כי האגו שלכם מתוחכם מאוד. אתם הרבה פעמים, תודה, לא יודעים בכלל שהרע הזה פועם בתוככם. אתם לא חשבתם לרגע שבזה שאתם צועקים על העובד שלכם, זה אגו, כי מבחינתכם מאוד נכון לצעוק עליו. מבחינתכם זה מאוד מדויק להבהיר לו את הטעות שהוא עשה, אבל אם תבדקו את זה, אולי המילים היו נכונות, אך הרטט שהיה, היה מחובר מיידית לרטט הקשה הזה של האגו, לכן תוותרו על זה, תשתנו. וכך גם אל מול הילדים שלכם, וכך גם בתוך הזוגיות ששוב ושוב אתם מנמיכים, משתקים, כועסים, מבקרים וכו וכו וכו, או בתוך המשפחתיות שלכם, או באוכל שאתם אוכלים, או במילים שאתם כותבים וכו וכו. כל העולם,
כל הזמן צריך ונמצא במקום שאתם יכולים לטעות ולהחליק לתוך הרטט הזה, לתוך הרטט הרע נקרא לזה, וליצור עוד תנועה של גלים חזקים פנימה, או שאתם מחליטים לא. וזה יגרום לכם להפסיק להיות ציניים, וזה יגרום לכם להפסיק לבקר, כי זה לא נעים לבקר אף אחד, במיוחד שכל אדם טועה בגלל פחד, ואתם מבינים את זה, אז בשביל מה לבקר? זה יגרום לכם להפסיק להתנסה, כי אתם יודעים טוב מאוד שכל אדם יש לו את כל היכולות בעולם, והסיבה שהוא נמצא במקום שבו הוא נמצא זה בגלל קושי, זה לא רלוונטי להתנסה מעל אף אחד. זה יגרום לכם להפסיק מתוככם את המצוקה החוצה בכל צורה שהיא. זה יהפוך אתכם לאנשים שקטים, שלא רצים יותר מדי רחוק, שנהנים בקיים ונעימים לעצמם ולאחרים, ושמים בצד שוב ושוב ושוב את המטרות שלהם, ולא מעיזים לחזור על טעות פעם שנייה, ולא מעיזים לכתוב פעם שנייה עוד פעם באינטרנט את מה שכתבתם קודם, ולא מעיזים לקחת עבודה של אחר ולשים אותה בידיים שלכם, כמו שמנהלים עושים הרבה מאוד פעמים, אנחנו רואים את זה הרבה מאוד פעמים. אדם עובד קשה, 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 בסוף המנהל בא ולוקח את העבודה שעשה אותו אדם ונותן את זה לעצמו. כל האלמנטים האלה, שהאגו גורם לכם לעשות מתוך הפחד הכלכלי שלכם, מתוך הפחד הקיומי שלכם, מתוך הפחד שלא רואים אתכם ולא אוהבים אתכם, ומה יהיה ומה יהיה, כל הדברים האלה יפסקו. וזה יוביל אתכם בצורה מאוד מוזרה לנתיבים אחרים בחיים. זה יוביל אתכם בצורה מאוד מוזרה לתוך כיוונים שלא חשבתם שהם יהיו חלק מחייכם, כי אתם הייתם בטוחים שאתם תהיו ממציאים גדולים, ואתם הייתם בטוחים שתהיו מנהיגים גדולים, והייתם בטוחים שתהיו מטפלים גדולים, ורציתם ורציתם, אבל כאשר ויתרתם על הניסיון להרוויח מתוך הפחד, והביטוי של הפחד הופסק, פתאום גיליתם שאתם טובים מאוד בלתקן ספסלים. ואתם אפילו נהנים מזה, וטובים מאוד בלמכור נעליים, ונהנים מזה, ויוצרים פתאום אוכל ותענוג שלם. והלכתם לעבודה והתקבלתם אליה, וכיף לכם. אם תזהו את האנרגיה הזאת, ותחליטו החלטה מודעת להשתנות מולה, אתם תשמחו מאוד בחיים האלו. ואנחנו נהיה מאושרים. ואלוהים תמחק כפיים מבוקר ועד לילה. ואתם תהיו חברה אחרת, שונה מאוד ממה שהיא היום. ילדים, מי שיושב פה בחדר היום, ומי שמקשיב לסורן, אתם אחראים על עצמכם. ובאחריות שלכם על עצמכם, בשינוי היומיומי שאתם תעשו אל מול היצר הזה של האגו שלכם, שתזהו את איפה שהוא נמצא, אתם תעבירו דרככם אנרגיה של ריפוי בנוכחות שלכם. ואם האגו שלכם אומר, רגע, אבל אם אני לא כותב את המשפט הזה פעם נוספת, יש הרבה אנשים, זה לא רלוונטי, אבל יש הרבה אנשים שכותבים מידע רוחני ובכוח דוחפים אותו החוצה. רגע, אבל אם אני לא אעשה את זה, אומר האגו, לא יהיה לי כסף. זה לא נכון. המצוקה שאתם יוצרים כאשר אתם עושים את זה, מחזירה לתוככם שוב ושוב מציאות של מצוקה, לכן זה לא יביא לשום התפתחות, ואם כן יביא להתפתחות, בסופו של דבר תהיה מועקה, כי אתם כתבתם דברים שאתם לא מבינים אותם. כי אתם השתמשתם במילים של אחר מבלי לתת לו את היחס בכתיבה. או אתם באתם והשתמשתם באנרגיה של... כל הדברים האלה, יש לכם את החוקים הראשוניים האלה שאתם צריכים עדיין לעמוד. את עשרת הדיברות שלכם שעדיין נמצאים בפועל. עדיין נמצאים שם. וזה מגיע לכל כך הרבה מקומות, מכלכלה ועד פוליטיקה. הסיטואציה הזאת שאתם נמצאים בה, בעולם הופכת ונהיית יותר ויותר אדוקה סביבכם. עכשיו, פה לסורן יש משהו להגיד. רגע אחד, לסורן יש שתי מים, רגע אחד. אתם
נמצאים בסיטואציה מעניינת. זאת עוד אחת הסיבות ללמה סורן שמח כל כך דווקא לבוא למרחב הזה שאתם חיים בו. אתם נמצאים במדינה שכל העולם מסתכל עליה. כולם מסתכל, אתם יכולים להגיד מה הסיבה או לחשוב, המציאות היא כזאת שבזכות התקשורת העולמית הזאת אתם כולם מסתכלים עליכם. רוצים לראות אם אתם טובים או לא טובים. אם אתם לא טובים, הם יצעקו, הם לא טובים, וינסו כמה שיותר לעודד את זה. אם אתם כן טובים, לא יהיה להם מה להגיד. עכשיו, אתם, במקום להבין את המשחק הפוליטי, מסורן מדבר פה אליכם, וגם אל מי שישמע את זה בהמשך, שכן יגיע למקומות של הנהגה בהמשך, מתוך דיוק ולא מתוך מטרה לקבל אהבה, אלא מתוך הבנה שאין לו ברירה, אלא לעשות את זה כי זה מה שעושה לו טוב. אם אתם עדיין תשחקו את המשחק הפוליטי הזה, ואתם תהיו במקום שמנסה להוכיח כוחניות, אתם לא תצליחו לשנות את דעת הקהל העולמית. וסורן אמר את זה קודם, המהפכה תקרה מתוך שינוי בדעת הקהל העולמית. הוא אמר את זה בעבר לפחות, לא היום. המהפכה שתקרה בעולם תבוא מתוך גלים של דעת קהל עולמית מדויקת, ומתוך זה שלא תהיה ברירה לכולם להשתנות אל מול דעת הקהל הזאת. ואתם, במקום להבין את העניין ולזהות את הדיוק, את המהלכים המדויקים, אתם פועלים בתוקפנות בחזרה. תקפו אתכם, אתם תוקפים יותר חזק. ושמלהראות כוחניות, מה כוחניות מראה? זה מראה שאתם מפחדים, זה הכל. לעומת זאת, אם אתם תביעו את ההבעה שלכם בחזרה ללא מצוקה, ללא לחץ, ללא הפחד, אתם תציבו גבולות, חייבים להציב גבולות אל מול אגו, אל מול אנרגיה שתוקפת אתכם, צריך לשים גבולות. אנחנו לא מצפים מכם לחבק אנשים שרוצים להרוג אתכם. שימו את הגבולות כמו ששמים גבול לכל אנרגיה של אגו. אבל בדיוק, מה עושים בדיוק? לא צועקים כל כך הרבה. מדברים את האמת, מביעים אותה ברוגע, מסבירים שוב ושוב מה קורה. תשתמשו בתקשורת הזאת בשביל להסביר את האמת. וחשוב כמעט יותר מהכל, זה לוודא שאתם קשובים לטענות שמגיעות מבחוץ אליכם. כי גם הן נכונות. הסיטואציה שאתם נלחמים בה כרגע אל מול העם המסכן והפגוע הזה שנמצא איתכם ולידכם, היא סיטואציה שבה אתם לא מדויקים וגם הם לא מדויקים, ואתם שניכם צריכים, משני הצדדים צריכים לעשות שינוי בהתנהלות. עלו שאלות מה לעשות אל מול הדבר הזה. פשוט מאוד לוודא שאתם משתנים ומקבלים את הטעויות ומחליטים להשתנות גם בהם, אבל גם מזהים את התוקפנות שקיימת בצד השני. זה חובה עליכם לשים את הדגש. בגלל זה סורן אמר ויגיד את זה גם בהמשך, ההמלצה הגדולה והטובה ביותר שלנו זה שלכל חייל לא יהיה רק נשק להגנה, יהיה לו גם מצלמה מחוברת. וכל מה שהוא עושה יהיה מצולם. והוא לא יוכל לטעות, כי כל מה שהוא עושה יהיה בשימוש. אתם צריכים להיות העם המדויק ביותר, כי כולם מסתכלים עליכם. אתם לא יכולים לפעול בצורה לא מדויקת אם כולם מסתכלים עליכם. זה אומר שאם יוצאת עברה לא נכונה, תוודאו שהיא לא חוזרת פעם נוספת. ואם יש פעולה לא נכונה, תוודאו שהיא לא חוזרת פעם. סורן יודע שהוא מדבר במרחב עכשיו, לא אליכם, כי אתם לא המנהיגים של המדינה הזאת. אבל זה כן חשוב שתזכרו ותבינו את זה, ותשתפו פעולה משני הצדדים אל מול האמת הזה. אז זאת, האמת תציל אתכם. האמת תציל את העולם כולו. והאמת נחשפת. לשמחתנו, אל מול העולם של הפיצול האנרגטי שקורה כרגע בתקופה הזאת, יש הכתבים האלו שנוצרים, מכריחים את האמת להיות גלויה. אם זה בסוריה הזה שנמצא לידכם, שיש שם קטסטרופה נוראית, וכל העולם מתעלם מהאמת הזאת. והנה, האמת עולה על פני השטח, מתחילים להגיב אנשים. ראיתם את המנהיג הזה שכל כך פחדתם ממנו, המנהיג האמריקאי? כן, ראיתם? סורן אמר לכם בעבר, שאתם עוד תראו איך אלוהים משתמשת בו. ומה יפה בו שהוא לא חלק מכל הרעיון הפוליטי הזה, הוא פועל מתוך הרכשים הפנימיים שלו, והרכשים הפנימיים שלו בסופו של דבר הם אגואיסטיים מאוד, אבל הם מדויקים מבחינת מקומות מאוד מסוימים של הצבת גבולות, וזה עובד.
זה עובד. לעומת זאת הוא נורא מהבחינה האקולוגית, שזה משהו אחר לגמרי. את זה תצטרכו לטפל אחרי שהוא ילך. אבל בסופו של דבר יש כאן התנהלות אל מול אגו שהיא כן יכולה, יכול להיות שהוא ישתנה ויתאה בהמשך חד וחלק, אבל קוד עוד הוא פועל לא מתוך הרעיון הפוליטי המקובל, אלא פועל מתוך הגישה התקשורתית. הוא מנסה להיות האדם הכי אהוב, אבל לעומת זאת לוודא שהוא לא מוותר לאף אחד על שום זה. קומבינציה מעניינת. קומבינציה מעניינת שיוצרת כאן שינויים מעניינים. הנה, הקיצוניים ביותר נרגעים אל מול המשוגע הזה. נרגעים פה ונרגעים שם ונרגעים כאן. עכשיו, סורן לא אומר שהוא משיח, לא שום דבר, אבל אלוהים יודעת מה היא עושה. היא יודעת מה היא עושה. וכן, המצב מתחמם. הוא מתחמם, ואתם צריכים לקרר אותו. כל אחד ממכם צריך לקרר אותו. למה? כי מה שמתחמם סביבכם לא באמת קיים. המציאות שסביבכם פועמת מתוך התודעה האישית שלכם. תקררו את עצמכם. תדייקו את... אתם מבינים מה סורן מתכוון שהוא אומר לקרר, נכון? תקררו את עצמכם. ככה השינוי יקרה. תוודאו שאתם מדויקים, שאתם אומרים דברים נכונים. אם יש פה מישהו שרוצה לצעוק, בוא נעשה עכשיו מהפכה כזאת או אחרת, אתם יכולים לעשות את זה, אבל אל תשתמשו באנרגיית האגו. יש הרבה מאוד אנשים שלא רוצים שבשר יאכל. בסדר גמור, נשמע מדויק למי שלא רוצה שחיות יסבלו, שזה משהו מאוד נכון, אבל למה להשתמש באנרגיית האגו? למה לתקוף? למה לאיים? למה לדחוק? למה לכעוס? חכו שנייה, זה לא עוזר. אדום מביא אדום. אש תביא אש, חכו. תירגעו, תבכו את העובדה שאין לכם גם על זה שליטה, שזה לא עוזר שאתם נלחמים. לאחר מכן תבואו ובצורה מדויקת תכתבו את המשפט שרציתם להגיד אחרי שהבאתם רגשות, כמו כל התנהלות מדויקת. אז תראו מה ישפיע יותר על האנשים. כי זה נכון שיש רבים שמדויק להם לא יהיה לא לאכול בשר, אבל אתם לא מצליחים להגיע אליהם בגלל התוקפנות שלכם. וכך כל ניסיון שלכם לשנות לא מגיע בגלל אנרגיית האגו שלכם. לכן, האנשים היקרים שנמצאים פה ובכל המרחב שרוצים לשנות את העולם, תשנו את העולם בכך שתשנו את ההתנהלות שלכם, ואז תראו אם בא לכם בכלל לשנות את העולם. יש סיכוי שלא תרצו בכלל לשנות את העולם ותרגישו מאוד בנוח עם מה שאתם והמקום שאתם נמצאים בו, וזה דווקא מה שישנה את העולם. כי כשמרפים מהכל, זוכים בהכל, גם בתחום הזה. אז יפה, אתם שייכים לעם מאוד מעניין. ויפה, אתם צריכים להתמודד אל מול התבוננות תמידית עליכם. נפלא, תנצלו את זה למען השתנות. ואז, כמו שסורן אמר קודם ובעבר, אתם כעם יהודי, שאולי היה בתקופה המודרנית מהראשונים שהביאו את הרעיון שישנו אלוהים אחד לכולם, שאומר בעצם, זה מהפכה גדולה בתודעה, שאומר בעצם האלוהים רואה את כולכם שווים, את העם הזה שווים, וזה נתן את התנועה לעולם כולו להאמין באותה עובדה. זה לא שיש אלוהים לספרים ואלוהים מייצרי נעליים ואלוהים לזה ואלוהים לעשירים ואלוהים לעניים, זה לא המצב. יש אלוהים אחד. איזה מהפכה גדולה הבאתם באותה תקופה. אלוהים אחד לכולם, כולם אהבו את הרעיון, כולם לקחו אותו והתחילו לעשות איתו עבודה גם כן, מצוין. ולאחר מכן הגיעו הדיברות האלו, מצוין, כולם התחברו אליהם, נפלא. אותה נשמה, סורן אמר. לאחר מכן ההבנה שאף אחד לא נותר לכם תינה בשמיים, אותה נשמה. ישו, שאתם כל כך מתעלמים ממנו, כנראה היהודי הגדול ביותר, אותה נשמה, כן? שעדיין כואב כל פעם שאומרים לו שהוא לא יהודי, כן? הוא הביא גם את המידע הזה. מותר לכם להבין שטעיתם, אז אלוהים חומלת אם אתם משתנים. זה א' ב', טעיתם. האדם שטעה את כל הטעויות בעולם, מספיק שהוא יעשה טרנספורמציה בעצמו אמיתית, יקבל את הטעות, ישתנה באמת, אלוהים תסלח לו, לא שכולם עושים את זה שם, אבל הרעיון עבר הלאה גם שם. בוא נראה אם אתם תהיו העם הראשון שהאמין בעבר שהוא העם הנבחר,
ומקבל לחלוטין את העובדה שהוא לא. בוא נראה אם אתם תצליחו לחיות ככה. בוא נראה אם אתם תצליחו להכיל את אנרגיית אובדן האגו ולחיות עם האמת הפשוטה. אתם לא שווים כלום. לכן תעניקו, תאהבו, תיצרו, תדייקו ותהיו מאושרים, כי לא נותר לכם שום דבר מעבר לזה. מצוין! זה הזמן לשאלות. כן, ילדה, לומר את השם. שלום, מיכל. תודה לאלה, אתם לא היא. וחשבתם שהיא יקרה לה ככה וככה. זה נחמד, זאת אינטראקציה מעניינת שקרתה, אבל זה לא אתם שעשיתם את זה. אדם זוכה בקרמה שלו. ישנם מחשפים ומחשפות שעבדו מאוד קשה שיהיה להם את האנרגיה, את הפגיעה הזאת, וגם בהם אפשר לטפל. אתם לא כאלו, בסדר? מי שחווה משהו, חווה בגלל שהוא סידר לעצמו את החוויה הזאת מכל בחינה. אל תפחדו, אל תדאגו. תשחררו את המטענים האלו. וסורן אמר, הנושא הזה של להביע את הרגש בעזרת הדמיון, זה שלב ראשוני בדרך. ככל שתתקדמו בזה, אתם תראו שלא צריך אפילו להשתמש בדמיון, אלא רק באנרגיה עצמה של ההבעה הרגשית, ותתפתחו למצב שבו אתם תרגישו כעס מאוד גדול, ובשנייה שתרגישו את זה, כבר תביעו את זה, תפרקו את זה מעצמכם, ותחזרו לדיוק במקום שאתם נמצאים בו. אז חדרי הבעת הרגש הם טובים לתחילת התהליך. לאחר מכן הם יהיו ריקים, אבל כדאי לייצר אותם בתור התחלה. אז תחוו את זה קצת, תנו לזה את המקום. אבל הכעס הוא לא הרגש, הכעס מהרבה בחינות הוא החלק הפרונטלי של הרגש. אחרי שהכעס יצא תבוא הפגיעות, יבוא האלבון, יבוא העצב, אז תתנו לכעס להתבטא ואז אתם תרגישו את המוח. אל תשארו עם הכעס. מי שנשאר עם הכעס לא מוכן להרגיש את הרגש עצמו. מי שנשאר עם הכעס עורף ראשים כי הוא לא רוצה לקבל את זה שהוא קטן יותר מהאישה שנמצאת בשטח. אז תביעו את הכעס. ואז תרגישו את העצב, את האובדן ואת הכאב על זה שלא אוהבים אתכם ושונאים אתכם ואתם לבד בעולם. ואז ישתחרר ויתנקה. טוב? אל תצמדו לכעס. באופן כללי, כעס הוא רע. כשהוא מתבטא כלפי חוץ, הוא רע תמיד. ישנם אנשים שחושבים שכעס הוא רלוונטי. הוא אף פעם לא רלוונטי. הוא אף פעם לא רלוונטי. אולי כעס מדומה, שאתם לא מרגישים שאתם באמת כועסים על הילד, ואתם אומרים לו, אנחנו כועסים עליך מאוד. אבל הכל צריך להיות מדויק. האנרגיה צריכה להיות, היא לא יכולה להיות טעונה בכעס, כי אם אומרים למישהו שכועסים עליו בכעס, האגו שלו יתפרץ ויחסוך ממנו את חוויה הרגשית שהוא צריך להרגיש. כעס מוביל כעס, אגו מוביל אגו. הקוף הגדול עולה בכם, הקוף הגדול יעלה בו, ואז הרגשות לא יהיו מובעים משום צד. ברור, ילדה. נפלא. תודה רבה. כן, בבקשה. לכולכם יש את הרע. כולכם יש את הרע. הם מרגישים, כלומר, בידי כן. ככה אתם חושבים. זה נכון שהם אינם מודעים. זה נכון שהם אינם מודעים לרע שהם מרגישים. אך הכעס הוא פרצוף מוכר של האגו,
שמנסה למנוע מהמצוקה להיות. לכן מנהיגים גדולים שכעסו כעס מאוד גדול, בסופו של דבר הרגישו את הפחד, הם זיהו את הפחד, לפעמים רגע לפני הסיום של החיים שלהם. ממש כך, רגע לפני הסיום של החיים שלהם, עם כעס וגאווה מאוד גדולה, פתאום רגע לפני הם אמרו, רגע, זה לא עבד, אני מפחד, אני במצוקה, אני דואג, אני לא יודע מה לעשות, אני כל הרגש עלה עד הסוף למעלה, ואז קרו אסונות לאותם אנשים. ככל שתומנים את הרגש מאחור, כך הוא יתפרץ מתישהו, והוא מתפרץ תמיד. לרעים ביותר שנראה שלא אכפת להם, זה התפרץ. והם יכולים להגיד לעצמם, מפה הודעה חדשה שהם אינם אשמים, הם ירגישו אשמים. לא יעזור. אי אפשר לברוח מהאמת הרגשית שאתם חווים. בסדר? ומה שחשוב, זה שאתם אל מול אותם אנשים כועסים, תהיו מאוזנים. תזהו את הכעס, הוא מפוחד. אל תתנסו מעל הכעס שלו. תבינו שהוא מפוחד, גם אתם מפוחדים. אני מבין ומבינה שאתה מפוחד, אני לא מתרגש ומתרגשת, ואז מתוך זה אני יכולה להגיד כך וכך וכך. בסדר? מצוין. כן, בבקשה. אדיר. אני קודם כל רוצה להגיד שאחרי המעגל שדיברנו וזה, אני באתי רגש ואני מרגיש פיזית מדהים. נפלא. ביחס למה ש... כן, להמשיך ככה, בסדר? כן. יש איזה רופא בשם ג'ק רוז שטוען שאור כחול, אור כזה, נגיד לבן כזה, שאנשים נמצאים תחתיו כל היום ולא תחת שמש, זה עושה מחלות, זה עושה גם קרינה חדשה 4G, 5G, עכשיו שנכנס, שעושה מחלות ושזה נוראי, ואני רוצה לדעת אם זה נכון. מחלה מתקיימת מבעיה רגשית בלבד. לא משנה איזה מחלה, לא משנה איזה תופעה, אתם כולכם גופים רגשיים שקוראים להם דברים מתוך תקיעויות רגשיות או שחרור רגשי. אבל אם אני עכשיו אעשה ככה, אני אקרא לעצמי טהור, אין שום משפע, אם אני אוכל הסיבה. משהו שמן, זה אני אמות. הסיבה שאתה תעשה ככה, זה בגלל שאתה תרגיש רע. אז תקרא לעצמך את האור, כי אתה תרגיש רע. אז... מי שפוגע בעצמו בעצם עושה את זה. מי שאוכל שמן ולא מרגיש שזה עושה לו רע, זה אומר שהוא מרגיש רע, הוא מנסה לחסות עם השמן. זה אגו בפעולה. אז האורות האלה והקרינה לא עושים שום דבר בעצם? סורן לא אומר שאין דברים שגורמים לבעיה. ספציפית על הנושא הזה זה לא רלוונטי. אבל ספציפית על הנושא הזה פחות מדויק. אבל ישנם דברים מסרטנים, דברים שגורמים למחלות. סבבה. רגע, השאלה היא, אדם מספיק מודע לבעיה שנגרמת לו, אם הוא מספיק הביע רגשות בשביל להבין שברגע שהוא שם את הטלפון שלו בכיס, זה לא נעים לו באמת. זה באמת לא נעים, זה לא סתם שאומרים שזה לא נעים. זה מכאיב לו ברגל. זה מגיע מתוך ניקיון רגשי. עוד משהו קטן. כן. אני אכלתי עם אוף, סבבה? הרגשתי ממש רע עם זה. כן. תוך כדי קראתי על היום בפייסבוק שאיזה מישהו רשם שהתחיל לאכול ארוחה אחת ביום ורק של פירות ומרגיש מדהים ואנרגטי. כן. אוכל כמות עצומה של מנגויים ובננות. מצוין, כן. אפשרי. כמובן שאפשרי. שינסה, למה לא? שינסה הכל. לנסות הכל. טוב? כל מה שאפשר לנסות, תנסו. פירות, יש בפירות חיות, יש בפירות אנרגיה. אפשר לאכול רק פירות וירקות ולשרוד? אפשר לאכול רק פירות וירקות ולשרוד. סורן עשה את זה יפה מאוד בגלגול האחרון שלו. חד וחלק, רק פירות וירקות ולשרוד מאוד יפה. זה לא נעים, כי מדובר מהרבה בחינות על... סורן לא ייכנס לזה. כן, כן. תודה רבה. בבקשה, כן, כן, רגע, כן. במשך השיחה הרגשתי בכל הגוף שלי מלא דברים, והיה לי כאב ראש כשבאתי והוא עבר, אבל תמיד היה לי כאב גב. לרוב כאבי גב מביעים על כך שישנו תהליך שצריך לעשות ולא נעשה. זאת אומרת שהפיגו מתוכך דברים פריפריאליים והגעת למקום עצמו. בסדר? שתבטא מהו הרגע שיושב בתוך הכאב. טוב? נכון. כן. בבקשה, לזכור מה הנושא היום, בבקשה, לשאול שאלות על הנושא, כן. שלום. כן, לומר את השם, בבקשה. סיגל שמי. כן, יש לי המון כעס כלפי עצמי, זה נובע בעיקר מכך
במשך הפחות או יותר 10 שנים האחרונות נלחמת עם המשקל שלי. אני מרגישה שאני עושה את זה מכל מיני סיבות. אחת הסיבות היא בריאות. גם כי אני באה מרקע של אבא שלי סובל מאוביסיטי מאוד קשה, הוא שוקל כ-300 קילו. כן. יש לי טראומה מאוד קשה להגיע לסיטואציה כזאת. אני מאוד מרגישה שאני לא צריכה להיות בגוף הפיזי הזה, הוא צריך לשקול פחות, הוא צריך להיות יותר קליל, ואני לא יודעת, וכל פעם אני עושה הרבה דברים, אני אוכלת נכון, אני עושה פעילות גופנית, אני עושה משקולות, כוח, ואני לא מגיעה למקום הזה של הנחלה. כן. אני אף פעם לא הגעתי לנחלה. אדם שמנסה להרזות ולא מצליח, בסופו של דבר יש רגש בתוכו שלא מרשה לו לעשות את זה. רגש יושב שם ולא נותן לדבר לקרות, לכן צריך לראות מהו הרגש. מדובר פה על פחד, היא כבר אמרה את זה. היא מפחדת ממה יקרה, אם יקרה כך וכך. שתיתן לרגש להיות מובע. ככל שרגש יתבטא יותר, כך לא יהיה צורך לשתק אותו בעזרת אוכל. טוב ילדה, לזכור. סורן בכלל מאוד מאוד ישמח. אם אתם תפסיקו להסתכל על הדילמות בחיים שלכם בצורה כל כך חומרית. אם יש לכם בעיה מסוימת, רגש יוצר אותה. תוודאו מהו הרגש שיוצר אותה, תביעו אותו בסקרנות, בעניין, תוודאו שהוא משתחרר מתוככם, הבעיה תיפטר מתוך זה, זאת הבטחה. ככל שתתחילו לזכור את זה בתהליך יותר ויותר, כך הפתרונות יגיעו יותר ויותר מהר. רגש. רגש, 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 וכמובן לא מדובר רק על הבעיה הרגשית, אלא אם ישנה בעיה בהתנהלות שלכם, לוודא שהיא משתנה. בסדר? אלו הם שני האלמנטים. ברור ילדה, להביע את הכאב, להביע את הכעס העצמי שלה, ולהביע את הפחד שמה יקרה לה אם כך וכך וכך. בסדר? הבעיה היא מול עצמי. מול עצמכם בלבד. הבעיה הרגשית לא צריכה להיות מול אף אחד בעולם, אלא מול עצמכם. כן, בבקשה. כן. לא, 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 קודם. כשדיברת על שפע, שפע מול השלווה. כן. יצאתי שם קצת מבולבל. כן. כי מה שאני שמעתי זה דיבור על כסף. כן. ולאו דווקא דיבור על שפע. השאלה ברורה? כן. אין לו מה להיות מבולבל. סורן דיבר על כסף. עכשיו. לא דיבר על שפע כמו שהוא מתאר. אז הוא צודק בזה. בסדר? כן, בבקשה. דבר ראשון, אל תפחדו כל כך ממה יקרה עם הילדים שלכם. הם כולם ילדים טובים ויהיו אנשים טובים. אם אתם הפכתם להיות אנשים טובים עם כל סך הפחדים שהתנהלתם איתם וכל הבעיות, הם גם יהיו ילדים טובים אם קראו ספר מפחיד. לא נורא, ספר מפחיד. גם אתם קראתם ספרים מפחידים. לא קרה יותר מדי. אתם מרגישים שזה לא נכון. תגידו לילדה הזה, הספר הזה כבר לא יעשה. אתם מפחדים על הילד שמכה את האחים שלו, אז מה, לא נורא, הוא מכה, לא, האם הוא יהיה בגלל זה הילד אלים כל החיים? זה לא בהכרח נכון, תהיו רגועים אל מול הסיטואציה. הרוגע יפתור המון בעיות, המון המון בעיות, כי ברוב המקרים הקושי שאתם נמצאים בו משפיע ישירות על הילדים שלכם. ממעבר לזה, אם אתם מזהים שאתם מרגישים רע אחרי מקרה, שבאמת לא הצבתם גבול, תתחילו להציב גבול. לא לכעוס, פשוט להציב גבול בשקט. בחיוך אפילו, אתה לא הולך לעשות את זה יותר. אין אלימות בבית הזה. נקודה. זה לא יעזור לך. אני מחליטה. אני אמא שלך. אני מחליטה. לא, אני מחליט. אני מחליטה. אם אנחנו עכשיו, זה סורן מציע לכל הורה לבוא ולהגיד לילד שלו, או לילדה, זה לא רוב לילד. אם אנחנו עכשיו נלך לשופט הגדול בארץ, ונעמוד מולו ונשאל, אדוני השופט, מי מחליט? השופט יגיד, אמא מחליטה. ועד גיל 18, אמא מחליטה.
אחרי גיל 18 אתה יכול לעשות כל מה שאתה רוצה, ולא יהיה לי שום דרך לעצור את זה. עד גיל 18 אני מחליטה על הכל. אבל אמא, תקבל את זה, זה החוק. ואז הילד יתחיל לקבל את זה לאט לאט, מבלי כזה הומור. לוודא שהוא מבין את זה, וברכות להציב את הגבול בעדינות, עד שבסופו של דבר האנרגיה של הכעס שלו לא נבלמת בכעס, היא נבלמת באכלה, בשלווה, בתשובות מאוד מאוד ברורות, והתנהלות מדויקת ונעימה בבית הופכת את ההרמוניה ומגדילה, ובעיקר חוסר פחד על הגורל של הילד האלים, אפשר לחשוב. טוב? כן. כן. יש לי בעיקרון, יש אנשים שיש להם איזושהי חולשה מולדת, נגיד אובר רגישות במערכת העצבים, או איזו חולשה מסוימת בעמוד השדרה, ואז אני חווה כאילו את החיים ביותר הצפה ובהרבה יותר רגישות ועוצרה מאחרים. ואני חווה את זה גם בטלטלה. והייתי, מה שאני בעצם רוצה לשאול זה איך אני יכול להשתפר מול המציאות, לבצע יותר מטלות, ויחד עם זה להתפתח מוכנית מה שמביא לי עוד יותר רגישות, ולצאת חזק מול העולם. כי אני רואה שאני לא מצליח, כאילו לא... שאלה ברורה, שאלה ברורה. ישנם הרבה אנשים כאלו שזכו במתנה הזאת. האנשים האלה יש להם יכולת לספוג יותר מידע בסיטואציה מאחרים. מה שאדם שיש לו עודף ספיגת מידע צריך לעשות בסיטואציה הזאת זה להתקרקע. להניח לספיגת המידע לחלוטין, עד שהוא ירגיש מקורקע לחלוטין, בקרקע ירגיש בנוח, ושם יוכל לפתוח עוד פעם את ערוץ המידע. הנטייה של האנשים האלה לבוא ולזכות במידע היקומי, מפריעה ליכולת בכלל להתמודד אל מול העולם הפיזי. קודם כל, הופכים להיות חלק מהעולם הפיזי. לאחר מכן פותחים שוב את הכוחות ואת הכלים האלו של הרגישות מידע. בסדר? בגלל זה, סורן יסביר, סורן יסביר, זה ספט. גם כשאני נוסע באוטובוסים, או נכנס לשווקים, או למקומות עמי אדם, זה ממש מרוטט, זה ממש מתיש. כן. אני לא רואה את עצמי מתחזק כאילו, לאורך הזמן. ההתחזקות מגיעה מתוך התנסות חוזרת. בכל פעם שמגיעים לסיטואציה שנותנת יותר מדי אלמנטים של מידע, לחזור אליה שוב ולראות איך אתם מצליחים לשים גבולות לאנרגיה הזאת. אם אתם תצליחו בהדרגתיות להיות מחוסנים למידע הזה שקופץ אליכם, לאט לאט תרגישו בנוח ולא תהיה כל כך הרבה בריחה אנרגטית. זה תהליך, זה לא קורה מיד, אבל זה המהלך הנכון לעשות בסיטואציה שבה הוא נמצא. בסדר? זה תהליך. צורה ממליץ לו לעשות את זה ולעזוב את העולם הרוחני עד שהוא מצליח. כן, כן, סליחה, סליחה, כן, בבקשה, אחר כך הילדה פה, כן. יש לי שתי שאלות. כן, לומר את השם. אביב. כן, אביב. שאולי קשורות אחת לשנייה. זה קשור לעם היהודי. כן. וזה קשור לדת שלנו. מה, אתה אומר, אוקיי, לא רוצה להעלות לכם את האגו, העם הנבחר וכל העניין. כי אתם לא. בסדר, אוקיי. אבל מה הקטע שכן, אתה אומר, אוקיי, מסתכלים עלינו כל כך, ואתה אומר, בצלך אמרת את זה, שאנחנו יכולים כאילו ליצור שינוי, דרך עצמנו, מנקרר את עצמנו. נכון. זה אחד, שנייה, אני אגיד את השאלה. כן. השנייה גם. מה השאלה הראשונה? סורן לא הבין את השאלה. אוקיי. הוא נתן תשובה. אוקיי, נכון. מה הקטע עם העם היהודי הזה? מה הקטע עם העם היהודי הזה? כן, כאילו, האם באמת יש איזה עניין שקשור, שאיזשהו עול שלקחנו על עצמנו? עול? איזה עול? אתם נמצאים בתהליך רוחני כמו כולם. אז יש פה איזשהו אישו. זאת השאלה, כן? כן, נכון. אוקיי. אתה לא רוצה להיכנס לזה. תראו. חשוב מאוד שאתם תוותרו על השאלות האלו. אוקיי, סבבה. למה? כי אם אתם מתעסקים בהם, האגו תמיד יעלה למעלה. סתם, מסקרן. זה מסקרן, אבל התשובות יגיעו אם בכלל יום אחד. אתם לא צריכים להשתייך לאנרגיה הזאת. זה יכול להיות מקור בעייתי מאוד. האנרגיה הזאת, חלק גדול מהבעיה במציאות שלה, אתם לא מודעים לזה, אבל חלק גדול מהאנשים המאמינים במורשת הדתית שלכם העתיקה עטופים באנרגיה הזאת, וזה לא נותן להם להתפתח כבר דורות.
אל תחברו לדבר, אתם יכולים להשתמש במידע הרוחני שרוב גדול ממנו מאוד מדויק. היו יש אישויות עוצמתיות מאוד שמגיעות מהדת, תזהו אותם, תחברו למילים שלהם ותלקטו את הדברים הנכונים לכם. אל תיכנסו להתייפיפות של האגו שלכם. יש פיתול מאוד בעייתי שם שמגיע לכיוונים מאוד קשים. אפילו שמדובר על הסיטואציה של המדינה, של של האדמה שאתם חיים בה, הרי אחד הדברים העיקריים שהעם היהודי והישות הגדולה שהייתה אז אברהם שלכם, הביאה בעיקרון שלה שאתם לא יכולים יותר לסגוד לפסל, לסגוד למשהו שהוא לא הדבר הזה הכללי שאי אפשר לראות אותו, שרואה את כולם כשווים. מה עשו אותם אנשים מאמינים, דתיים? הפכו את הפסל לאדמה. סוגדים לאדמה, זה סגידה. איך, יש איזה משפט כזה שאומרים בה. איך הוא אמר? עבודת אלילים. עבודת אלילים. האדמה היא הפך להיות, זה לא אלוהים, זה אדמה. האדמה, האדמה, האדמה. מה ההבדל? אז החמר היה מעוצב עם פרצוף ושדיים גדולות וכל מיני כאלה בפגנים. אז עכשיו זה לא זה, זה אדמה, זה יישוב. זה אותו דבר. וזה הכל מגיע בגלל האגו הזה שבעצם החוק הראשון, מתעלמים ממנו, הראשון. הראשון. לא, לא משנה. הבנתם את הרעיון, נכון? כן. ועוד שאלה שנייה, אז אפשר לשחרר מהדת? כמובן. מי שמרגיש שה... יש לי אשמה קצת, כאילו אני... מי שמרגיש שהמילים... זה, תקשיבו, המילים הם שלכם. יהודים... רבים מהיהודים התגלגלו בתור יהודים דורות. זה מה שאני מרגיש. כן, וזה נכון, ואנחנו לא מבקשים לכם להתנתק מהיהדות. ממש לא, היהדות יש בה יופי אינסופי. רק תזהו את המקומות של האגו שהחדירו פנימה, ותזהו את הרטט המדויק. ישנם מנהיגים יהודים מאוד מדויקים. כבר עכשיו בתקופה הזאת, אין שום בעיה להקשיב להם. להיות איתם, ללמוד מהם. התורה שלכם היא נפלאה. יש בה את כל המידע שסורה מדבר עליו, כתוב, ממש כך. אך ישנם אנשים במהלך ההיסטוריה שבלבלו את הדברים. לכן אתם צריכים להיות אחראים, בדיוק כמו שאתם פה עם סורן. אתם לא צריכים להאמין לכל מה שסורן אומר. יכול להיות שסורן גם טועה. יכול להיות. אבל... תיקחו את זה ככה. אתם לא חייבים אף פעם להאמין להכל. הפוך מזה, תבטלו את סורן. תבדקו דברים אחרים. תחתרו לידע נוסף. תבדקו את זה. נמאס לכם, תעזבו, תלכו למקום אחר. תהיו אדונים ואדונות. איך אומרים? אין מילה לאנשים שהם הרי... אדונות לעצמם. זה גם מילה נוראית, אדוניות. מנהיגות. תהיו נפלא. מנהיגים ומנהיגות על עצמכם במרחב הרוחני. תשתמשו בהכל. לא מדויק לכם, תבטלו. אתם אולי תחזרו לזה אחר כך, אולי לא. מה זה משנה? כל המצע הרוחני... פרוס מולכם. אל תדבקו בדבר אחד. תנו בחופשיות בו ותלקטו את המטעמים היפים והטובים ביותר מכל עץ. זה זכותכם לעשות את זה. זה מה שאלוהים נתן לכם אז ומה שאלוהים מבקש ממכם היום לעשות. תהיו חופשיים במימד הפיזי, כי רק בעזרת החופש המוחלט אתם תגיעו לדיוק המוחלט שלכם. בסדר? ומי שמרגיש אשמה על זה שהוא לא נוגע ביהדות, תיגעו קצת ביהדות. היהדות היא נפלאה, היא פשוט נפלאה. הרבה מהטוב בעולם, הגרעין שלה מגיע מהיהדות, כי הנוצרות שאתם, יהדות בטרנספורמציה. תודה לאל על כך ולאל של אותה תקופה. תהיו גאים ביהדות שלכם. אין שום בעיה להיות גאים בזה. יש משהו מאוד יפה ביהדות שלכם, אתם משפחה. זה משהו שהוא לא מובן, זה לא משנה לאן תלכו בעולם. תפגשו יהודי, אתם משפחה ואתם יודעים את זה. ברגע שאתם הולכים בעולם ופתאום, ולא ברור איך, כי אתם עם כל כך קטן, אבל פתאום אתם נפגשים בשום מקום, יושבים ומדברים, אתה יהודי, ברור, אני יהודי, אתם מרגישים נחת כי הגעתם הביתה שוב.
זאת היא אחת הסיבות העיקריות בכך שעמים אחרים מקנים בכם. זו אחת הסיבות העיקריות, כי אתם כל כך מספקים את הבית הזה. אז אתם כועסים אחד על השני, ולמשפחה מותר לכעוס אחד על השני. ואתם לפעמים שונאים אחד את השנייה ואת השני, ומותר לכם. אבל בסופו של דבר, אתם ביחד פה. והביחד הזה של כמות גדולה של אנשים, זו דוגמה לעמים אחרים לאיך הם רוצים להתנהל. וכל עוד אתם חוטאים בהתנהלות שלכם, אל מול המדיה התקשורתית באלמנטים תוקפניים וחוסר דיוק ושחיתויות וכל, הם אומרים, אז אם הם עושים את זה, אז אפשר, אבל ברגע שלא, לא מתוך התייפיפות, אלא מתוך דיוק, מתוך החלטה להשתנות, אז לא יהיה להם מה להגיד, והם יצטרכו גם הם לעשות מהלכים של חבירה למשפחתיות, ואז אולי יום אחד כל המעולם הזה הולך להיות משפחה אחת, לא בזכותכם. זה לא בזכותכם, זה בזכות התנהלות של גופים כמוכם, נוספים שקיימים בעולם, כי אתם כבר לא לבד בתוך המעגל הזה. אתם כרגע העם שמסתכלים עליו הרבה מאוד פעמים, אבל יש עוד גופים כאלו. ביחד תעשו את השינוי. וזה חוזר על כל הדברים שסורן דיבר עליהם. טוב, כן, וסורן מאמין שזה כבר הסוף, סורן מצטער, אבל זה מתחיל כבר להיות מעייף. כן, ילדה, סורן בפתיח, כן. לומר את השם. בר. כן. לי יש המון המון אגו, ואני מאוד משתדלת להרפות ממנו כמה שיותר, אבל עדיין יש לי תחושת אשמה על דברים שעשיתי מתוך האגו. קודם דיברת על זה שיש קרמה מתוך תחושת אשמה, אבל אם בן אדם מנסה לשנות את הדרך שלו, אז עדיין... שינוי התנהלות מגיע אחרי הבעת אשמה מספקת. שינוי אמיתי לא יקרה אם אתם לא תחוו אשמה במידה מספקת. אשמה זה הרגש החשוב ביותר שיש לכם בידיים. הוא הרגש ההרסני ביותר אם מדחיקים אותו, והוא הרגש שגורם לטרנספורמציה הגדולה ביותר אם מביעים אותו. אל תפחדו להרגיש אשמים. אתם אשמים, פגעתם במישהו אחר, הכאבתם למישהו אחר, תקבלו את זה, אל תגידו, לא, לא, צדקתי, לא, אתם אשמים. תנו לתהליך הרגשי לקרות, אז יבוא שינוי אמיתי. אדם שיודע להתמודד עם אשמה, להכיל אותה בצורה מלאה, להביע אותה, הטרנספורמציה קורית ממנו בצורה כל כך מהירה, כל כך יפה, כל כך אמיתית, וזה תמיד מביא אתכם לענווה, כי אדם שעובר תהליך עם רגש האשמה, מצטמק לגובה דשא. אומר, בסדר, אז אני לא יותר מדי. עכשיו אני אהיה נעים לסביבה, כי אני לא כל כך שווה משהו, אני אשם. הנה, איזה יופי, האשמה הובעה. סליחה, טעיתי, אני מצטער, אני באמת מצטער, אני אשם. אין דבר נפלא יותר מהחוויה הרגשית הזאת, ולשמחתכם אתם יכולים לעשות את זה עם עצמכם לבד, לא בהכרח אם לבוא ולהגיד את זה למישהו אחר. טוב, ילנה. בסדר, סורן מצטער, אבל זה מספיק להיום. בבקשה להתיישב זקופים במקום ולעצום עיניים בבקשה. ביחד עם סורן, שלוש שאיפות. שאיפה ראשונה. נשיפה. שאיפה שנייה, נשיפה, שאיפה שלישית, נשיפה. יישארו עם עיניים עצומות בבקשה. אנחנו שמחים מאוד על הערב הזה, להגיד את המילים שנאמרו פה, וסורן רק יחזור על זה פעם נוספת. העולם כולו הופך ונהיה אחד בזכות התקשורת. זה אומר שאתם כעם לא שונים מאף עם אחר. הרטט, התודעה, זורמת לכל קצוות היקום. כולם שווים בהתנהלות, כולם שווים אל מול הדילמות שעוברים, כולם מתמודדים אל מול פגיעות רגשית, אל מול הפחד מלהיות לבד, אל מול החרדה הכלכלית. כולכם זהים. כולכם אותו
דבר. אל תגדילו את עצמכם יותר מאף נשמה בעולם. הרשו לעצמכם לקבל את העובדה הזאת, כי היא אמיתית. הרשו לעצמכם להשתנות בענווה, כי אין דרך אחרת לעשות את זה. אם תהיו מעל אחרים, תגלו את עצמכם ממתחת. זאת היא הבטחה בכל תחום בחייכם. לכן, קבלו את האמת הבסיסית שהאלוהים שלכם אמר, כולם שווים. ומתוך זה התבוננו ברכות, לימדו מטעויות, דייקו את עצמכם אל מול הסביבה, והעניקו מעצמכם את הנתינה, את היצירה, את העשייה. הביעו את הרגשות הכואבים כשהם נמצאים בתוככם, והרשו לעצמכם להתקדם, להתאזן, להתקרר, להרחיב את הנשימה, להירגע בנחת בזמן המנוחה. הרשו לעצמכם להתאהב בעוצמה, הרשו לעצמכם להשתוקק בהנאה, הרשו לעצמכם לנוח, כי אלו הם סך הכל החיים. תודה רבה.